מגיע למצוות האלה שבליל פסח, הרי כתוב מפורש בהגדה, אומרים בהגדה, שלוש דברים חי בו אדם לא אמר, ואילו אם פסח מצו מוריר, מצו, לומו ככה, איך הלושן, פסח מצו מוריר, איך הלושן, לומו, על שום מה? על שום ש... תגיד, הסתווינו וזהו. לא, צריכים להגיד בפסח, צריך להגיד על שום מה, צריך להגיד גם את הניסין הסתם, על שום מה, ועוד דרך זה מוריר על שום מה, פסח על שום מה. כן? אז אם כן, צריך לדעת על שום מה. אז ככל שאנחנו יודעים יותר את העומק של הדברים האלה, כמו שנראה, מה זה מראה בכל דבר, אם הפשט הפשוט, אז בכל דבר צריך, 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 צריך אבונה. בוא נתחיל עם מצה. מצה זה הכי, מה אומרים במצה? מצה זה שנוכל משום מה? הראשים של איספי בצקה של אבסין אל האחמיץ, אשר ניגלה עם מלך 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 קודש ברוך הוא גאולום. זה המיוחד, מצה בא לסמל את הגאולה. אז זה המיוחד של הגאולה, שזה היה בחיפוזון. אם זה היה לאט לאט, זה לא היה גאולה. כאילו לקחו איזה דבר צדדי, לא? חפיש לזה. בשביל לסמל את העניין של יצאנו ממצרים, אז באים ומספרים את הזה שהספיק עם סדר שעושים לאחמיץ, השני, נוער משבורו גאולום, כמו שכתוב בחיפוזון, כתוב בחיפוזן תוכלו איסוי, גמרא דנה עם חיפוזן, זה שכינה או חיפוזן דה ישרוי, לחיפוזן, מה זה חיפוזן? ביידיש יש ביטוי שאומרים, בוא זה דה איילניש. 400 שנים היו במצרים, קיצרו זה לרדו, בוא זה דה איילניש, זה הגליק שיצאו במהר, יצאו, זה העיקר העושר. על כוחו שמתחבא כאן איזשהו... אז בוא נתחיל עם המהר"ל, נראה אחר כך מה שכתוב בליקוטי תורה. אז אז באמת, אני אגיד לכם את האמת, שהמהר"ל עצמו אומר שהוא מדבר על זה כאן יותר באריכות, כאן יותר באריכות, כאן הוא מדבר בכמה מקומות, וכך שכשבאתי להציע מה שידפיסו, אז לא, אבל אומר לכם שיש, איך אתה, הכהן גדול אומר, יויסם מה שקרוסי לפניכם כוסף כאן, הרבה יותר באריכס, הוא עצמו אומר שהוא מדבר, כאן באריכס על זה וכאן באריכס על זה, הוא מסיים פרוקים אפילו, אבל לא הצלחתי לצטט ככה את התמצית של כל המקומות, אבל... אז חלק אני אגיד מה, נגיד מה שכתוב, חלק אני אספר לכם מה שכתוב במקומות אחרים יותר באריכס. אז נתחיל בוי תדע, בוי תדע. בוי תדע. כן. איך המצי שילחם מויני שייך לגאולה. איך המצי שילחם מויני שייך לגאולה. אומרים לחם מויני, וכתוב מפורש, זה צריך להיות מה דרכי שלוני, דרכי שלוני בפרוסו, זה צריך שלא יהיה, בזה, לא יהיה לזה טעם. זאת אומרת, יש דגש שיהיה עוני. אז זה גאולה, גאולה ועוני הולך יחד. עד הרבה, לך תשאל ברחוב, יגידי לך, אם הוא עשיר, אז יכול להיות גאולה. יש פעמים שהכסף משמש להיפך ההיפך מטוב. כן, לפעמים, אבל... אבל עד כדי כך שכשבאים לדבר על... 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 על גאולה, אז דווקא שזה יהיה עוני, מה? אז תשמעו מה שכתוב כאן. בואי תדע. איך המצי שלך בואי נשייך אל הגאולה, וזה... כי העוני שאין לו דובו, וזה יהיה פשיטס, כאשר רואים את בעצמו. ודובו זה, אם שהוא חסור נחשב בו אילו מה זה, שאילו מה הרכובה, ומה לא זה בהרכובה,
מקום מקום הפשיטוס מיילו מצד עצם, מצד אוילום הפושוט, ואין בער כובע, ובלילו הזה הוא יצריך מלגאולה, ולא יישא הגאולה מצד אוילום הזה, שאוילום המורכב, רק מצד אוילום העליון הפושוט. ולפי חוך ציבו לכו ללמצא לחם אויניש ולחם הפושוט, שהרי אם בוי דובו רק עצם פושוט, כלא שנמצא בו על דובו שהוא פושוט, כמו שנקרא אויר שהוא פושוט, ולא ימליח, ולא יקמיח, ולא ימאפיץ. האור צריך לאבד, אם זה לא היה מעובד, והוא אור פושוט, אז הגמרא קוראת לזה בשם מצה. ומפני שבלילו הזה אויו נגולים במדרגו אליונו, למיילו מן אוי למה מורכב, ציבו שיהיה חילוסון מצה שהיא פשוטו. דמיון זה, מה הדמיון כדי להבין את הנקודה הזאת? כהן גודל משמש בכל ימי השונו בבגדי זוב, וביום הכיפור בבגדי לובון, לפני ולפנים. אז איך זה דווקא, בגדי לובון זה הרבה יותר זול מאשר בגדי זוב. ובגדי זוב כל השנה, משנקה עם כיפר לפני ולפנים, דווקא בגדי לובון. וזה בשביל שהוא כהן מדרגו עליונו, שהריאויון נכנס לפני ולפנים, יש לו לסלק ממדרגס אוילום הזה, שמדרגוס הוא אינו פושוט, ולכך יש לו לשמש בכל השונו בבגדי זוב בחוץ, אבל כשנכנס לפני ולפנים, יש לו לשמש בבגדי לובון, לפי מיילס המדרגס שנכנס לשום, כי בגדי לובון הם פשוטים, ולכך ציבו בליל זה לאוכל מצה של לחם אויני, פושוט מכויל, כי בליל זה ניגלו במדרגו עליונו, בכל מדרגו עליונו יש בו פשיטוס. טוב, הדבר הזה באמת, בספרים הקדומים זה כבר מופיע, המושג הזה של פושוט. תדעו לכם, הרמב״ם אומר, מה אפשר להגיד על הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא, איך כתוב, אין לו... אין לו התחילו, אין לו תיכלו, אין שום גדע. אז מה, אתם יודעים מה כן אומרים על הקודש ברוך הוא? פושוט בתכליס הפשיטוס. זה הלושן של הרמב״ם. ומה זה פושוט? פושוט פירושו לא מורכב. עכשיו, כאן בואי לומר זה, כל דבר מורכב. כל דבר, וכל בעל חיים, ניקח בני אדם, כל בעל חי מורכב מראש ורגל מה שאין כן זה בעולם הזה. בעולם הזה ככל שזה יותר מורכב זה יותר חשוב. יש אם יש איזה מכונה, איזה משהו אלקטרוני שיכול לעשות רק דבר אחד, זה פשוט פחות חשוב. אם יש איזה מחשב שיכול לעשות הרבה דברים, גם זה וגם זה וגם זה, זה יותר חשוב. ככה זה... אז כאן בעולם הזה, ככל שזה יותר מורכב, זה יותר חשוב. אבל באמיתו של דבר, בואי נאמר הרוחנים, בקו יוכל, אין סוף ממש, אז התואר שאפשר להגיד על אין סוף, כמו הלושן אין סוף, גם כן, שהוא פושוט בתכלס הפשיטס. ותדעו לכם, לבי ידוע לכם, שבדרך מצסך הוא מביא את זה, שזה השיחל חיובי, השיחל הטיבי מחייב את זה. אומר שאפילו היוונים ידעו את זה, שהקדוש ברוך הוא פושוט בתכלס הפשיטס. הם קראו לו, לא קראו לו קדוש ברוך הוא, זה לשון בחזל, השם שהם קראו לו, אילו ראשינו. מה פרוש אילו ראשינו? הוא האילו ואולול. אילו זה הסיבה, אולול זה התוצאה. אז הם אמרו שיש אילו ראשינו. בטוח שיש. ולמה השכל מחייב שחייב להיות מישהו מעל כל הבריאה? מצד העניין הזה. היות וכל העולם הוא מורכב. מורכב חייב להיות מרכיב. הסברה היא פשוטה. בוא ניקח שעון. שעון מורכב מכמה חלקים, נגיד, יש בשעון. נו, יש, מינימום יש דברים שאנחנו רואים כמה. יש כאן את המחוגים, ויש את המספרים, ויש את הלוח.
ויש בפנים, יש כמה חלקים של מכונות, כמה יש כמה יש קפיצים, יש היום זה הולך בטריה, פעם זה היה הולך עם קפיצים, כל מיני דברים, ומה זה מורכב מכך וכך דברים, ומכמה דברים וכמה וכמה דברים יחד נהיה שעון. עכשיו אנחנו רואים את השעון, האם השעון מכריח שהיה מישהו לפני זה שסידר את השעון? כן, כל אחד אומר ככה. אבל בוא נתבונן, למה זה מוכרח על פיסחו? כל אחד אומר, כזה שעון יפה, מי יכול לעשות את זה? כל אחד, מה החשבון שזה יהיה ברור ככה? כל דבר מורכב, יש לו, זה הכוונה להגיע לדבר מסוים. אם ישאלו מה המטרה של השעון, המטרה של השעון זה בשביל שיהיה ידעו את השעה. עכשיו, כל חלק וחלק בפני עצמו עדיין לא מספר מה השעה. אם תחבר את כל הדברים יחד, אז היא יספר מה השעה. נו, אז כשהלכו לחבר את כל החלקים יחד, למה חיברו את כל החלקים יחד? עוד לפני זה, עוד לפני שחיברו את החלקים של השעון, חשבו, היה מישהו שחשב שצריך לדעת מה השעה. וזה הביא אותו שבשביל זה הוא הלך לחפש חלקים ולחבר ולעשות כל מיני דברים. אז חייב להיות שהיה מחשבה אחת, זאת אומרת, התכלס בדבר, שהוא זה שגרם לחבר את כל הדברים יחד. עכשיו, איפה התכלס? אנחנו רואים את התכלס. אבל התוכנית של התכלס, הרי בשביל לחבר כל הדברים, היה בתחילה תוכנית, שהתוכנית הביאה את זה, שלכן הלכת לקחת חילי כאן, חילי כאן. איפה התוכנית? חייב להיות שהיה מישהו מקודם. שהוא תכנן, ומצד התוכנית שלו, הוא חיבר, עשה את כל הדברים, כל ההרכבה. קודם זה הרכיב את זה בהבנה, ואחר כך הוא ביצע את זה. אז זה, ככה נראים כל הברואים. כל ברי או ברי תתבונן, תראה שהוא מורכב. כל חלק וחלק בפני עצמו הוא עדיין לא ברי. רק אם יש עוד חלק ועוד חלק ועוד חלק, בן אדם. רק אם יש לו ראש ויש לו עיניים ויש לו אוזניים ויש לו לב ויש לו... אז חייב להיות שאחד אחד, אחד היה מקודם שתכנן את זה. עכשיו... בוא, זה העולם. לכן העולם חייב להיות, העולם מורכב, וכל דבר חייב להיות סיבה קודמת. אבל הקדוש ברוך הוא לא מורכב. ולמה מוכרח להיות שהוא לא מורכב? בגלל שאם הוא מורכב, אז היה צריך להיות מישהו לפניו שירכיב אותו. אז מזה שהוא האילו ראשונו, מזה אתה יודע להכריח שהוא פושט בתכלס הפשיטס. וזה היבונים הבינו עם השכל. היבונים אמרו ככה, חייב להיות מישהו, חוץ מכל הברואים שאנחנו רואים, חייב להיות מישהו שהוא תכנן והוא הרכיב, ובזכות קומזיצדו. קומזיצדו זה שטרון די הדודו. שבזכות כל אלה, בזכות כל החלקים הוא ירכיב, אז חייב להיות מישהו שיתכנן את זה. אז האילו ראשונו היא חייבת להיות בלי הרכבה, כי אם זה הרכבה אז צריך מרכיב. וזה גם היבונים הבינו, מה שאנחנו אומרים באדינו אילום, בלי ראשיס זה בלי תכליס. אתם יודעים מה פרוש בלי ראשיס? שלא היה, הוא לא התחיל, תמיד היה. הם קראו לו, יש אפילו לשון שמלא שזה בא מהיוונים. מחויב המציאס. הביטוי הזה, מחויב המציאס, הרמב״ם מביא את זה, אבל נדמה לי שזה לא בטוח, אבל זה יכול להיות שזה מתאים להם. יש, כל הברואים שיש, הם נקראים אפשורי המציאס. הם יכולים להיות, יכולים לא להיות. אחד חייב להיות. מה זה חייב להיות? כי אם יכול להיות כן ויכול להיות לא, אז כבר צריך סיבה שיהיה כן. זה אתם יודעים שבשביל לא צריך סיבה.
ובשביל כן צריך סיבה. אז אם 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 זה אפשרי המציאס, יכול להיות כן ויכול להיות לא, אז צריך מישהו קודם שיעשה את זה לכן. בשביל שיבה אל תעשה, לא צריך סיבה. בשביל לעשות צריך סיבה. יש פעמים אדם שוכב במיטה, תקום, אין לי מה לעשות, קורה דבר כזה, אין לי מה לעשות, אז למה אתה שוכב? תקום. בשביל לקום אני צריך סיבה, בשביל לשכב אני לא צריך סיבה, בשביל לא לעשות לא צריך סיבה, בשביל לעשות צריך סיבה. אז אם, אז היבונים להבדיל אמרו, כך אומר דרך מצוי סכו, שלכן לא צריך אמונה פשוטו, כך אומר דרך מצוי סכו. באמת בפסח הוא מזכיר את זה עוד פעם, מה שכתוב שמצה מביא אמונה בזוהר, תתקלו במצווס מצה שיש שמעתי שיצא קונטרס מיוחד עם ביור על המצווס מצה של הצמח צדק. כדאי להשיג את זה, כנראה טוב מאוד, כפי ששמעתי. אז הוא אומר שמה, כתוב בזוהר שמצה זה מיכלה דמימוסה, מצה מחזק את האמונה. הוא אומר, על מה אמונה? אמונה שיש בו יראה? על זה לא צריך אמונה, זה אפילו הגויים מסכימים, זה השכל הפשוט אומר. אבל זה אתה מכיר רק אותו, שהוא עשה עולם, ואתה יודע שיש מישהו מעל כולם, והוא עשה את העולם, אבל האמון הזה שהוא סובב כל העלמין, שהוא למעלה מכל, אפילו מזה שהוא מחיי עולם, מעריך שם. הקופונים, הדבר הזה, זה פשוט גם על פי שכל, אבל על פי תורה זה ודאי ככה, שהקדוש ברוך הוא פשוט בתכלס הפשיטס, ומה שאנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא, הרמב״ם אומר ככה, אתם יודעים, זה, לפי הרמב״ם זה המצווה של שמע ישראל, שמע ישראל הווי אלוקינו הווי אחד. אז הרמב״ם, מה פירוש אחד? לא שאין עוד אחד, גם זה, אבל אחד שהוא עצמו אחדוס שלמו, ולא אחדוס מורכבס. כך אומר הרמב״ם, הוא המדע והוא היודע והוא הידוע, כן? הוא עצמו אחדוס... כן. אז זה לא אחדוס מורכבס, זה אחדוס פשוטו. נו, יש עניין, יש להעיר בזה הרבה, זה מוסבר בכמה מקומות. מה שנוגע לענייננו, שכל דבר מורכב, זה ירד מדרג. וככל שפחות מורכב, זה יותר גבוה. ופשוט לגמרי, זה ממש מתקרב לקדוש ברוך הוא. ולכן, הגאולה של יהודי, זה שהוא מתקרב לקדוש ברוך הוא, זה הגאולה של יהודי. הוא היה תחס שיבלוס מצרים, כמו שחזל אומרים, שהיה שם גם ברוכניס, היה בשיפלוס גדולו, ויצאו ממצרים, אז ידרוממו, אז מה ידרוממו? ידרוממו והתקרבו לקדוש ברוך הוא. אז התקרבו לפשיטס, ויצאו מהרכובה. אני רוצה סתם להמחיש לכם את זה, איך זה בנודם לחווי רוי, אחד שהוא מורכב, אחד שהוא פשוט יותר. יש איזה מדרגס בלי סוף, יותר מורכב, עוד יותר מורכב. יש אנשים שהם יכולים ללמוד רק בספר הזה, ורק בזמן כזה, ורק עם חברוסה כזאת, ורק זה. כי כל דבר, זה מפריע לזה, זה מפריע לזה, זה מפריע. זה אפילו היום בשפה המדברת, שאומרים אותו, מה קורה עם האדם הזה? אומרים, תראה, הוא מורכב, הוא אדם מורכב. לא אומרים ככה. זה שפלות, זה השפלה כזאת, להגיד, הוא מורכב. אבל זה באמת, באמת ככה. הוא מורכב מכל מיני רגשות. הוא מורכב יש אחד שיכול להתיישב רק אם יש לו כיסא, נכון, כיסא מתאים, ורק אם יש לו, ליישב ללמוד, רק אם יש לו כיסא מתאים, רק אם יש לו גמורה מתאימה, ורק אם יש לו גם כוס קפה ליד זה, ורק אם זה, ככל שיש לו יותר אגבולס, הוא יותר מורכב, מוגבל ומורכב, ומילא.
וככל שהוא פשוט יותר, הוא מסתדר עם כולם. הוא יכול לדבר עם האדם הכי גדול, הוא יכול לדבר עם האדם הכי פשוט. זה מראה על, על רוי ממוס שמתקרב לקודש ברוך הוא. יש לו יותר, יותר פשיטס. אוי, מספר לספר, אני לא יודע, זה סיפור לא כך ידוע, אבל מישהו הדביר מישהו שהוא עצמו סיפר את זה. הוא אדם פשוט מאוד. לא רוצה לספר הרבה, באמריקה, לא רוצה לספר הרבה פרוטים. היה מגיע הרבה לארץ ישראל, קנה אפילו דירה. אז לא יודע שקנה דירה, כי היו הרבה אורחים שמגיעים, היו אומרים שיש... הוא היה גמול חסד, לא סתם. הוא דאג לכל הנצרוכים. בתור בחור, הוא היה מאוד מאוד, מאוד מאוד, בחור באמריקה, בודד, לא חושב שהוא היה במשפחה. הרב עוד היה לפני הנסיעס, אז הרב לא רצה שבלילות הוא ילך לרחובות. הוא עצמו מספר את זה. הרב לא רצה שבלילות הוא יסתובב. אותו בחור, חסר מה, יצר עורב. אז הרב היה מזמין אותו שיבוא ללמוד איתו. היה יושב ולומד עם היהודי הזה, קיצר שולחן ערוך, הוא לא היה שייך להרבה יותר. העיקר כדי שלא, כדי שלא יצא לרחוב. זה ההיפך ממורכב. הוא לא צריך דווקא ללמוד רמב"ם עמוק, ודווקא זה, ודווקא זה, ואם צריך לעזור ליהודי, לא ללכת לרחוב, הוא מאשים את עצמו שהיה מעצבן את הרבה. הוא היה מדפדף שילמדו, שהרבה ילמד את הדברים כאלה של היפך הצניע. בקיצר, והרבה מענן, הרבה צריך מחדיש ויסניק. הוא עצמו מספר את זה. בקיצור, כיום הוא הקים משפחה לתפארת, הוא בסוף התחתן, והקים משפחה לתפארת, יש לו בונים ובני בונים, אחד הבנים למד כאן בתורה סמס, שלח אותו כאן ללמוד. והוא עצמו היה גמול חסד, ממש ממש הקריב את עצמו בשביל לעזור ליהודים. אי אפשר לתאר כמה, כל חייו. כנראה, פרנוסי כבר היה לו, אני לא יודע בדיוק. אני הכרתי אותו בחיליק הזה, אבל הוא סיפר את זה. היה איזה מישהו שדבב אותו, אמר לו, תגיד מה הרבה היה. כן, זה פשוט. וזה הפירוש מתקרבים למדרג אליונו. אז הוא אומר, מצה מסמל פשיטס. כי מצה לא שמים בו שום דבר. וזה רק קמח ומים. לא... כשאתה שם בזה עוד איזה דבר כדי לתפוח, אז יש בזה עוד איזה דבר. לא, זה כמו שהוא. והוא מביא ראי מחזל. לחזל כתוב שאור שלא מעובד, קוראים לו מצה. אז לכן זה מראה על גאולה. זאת אומרת, אז אם מישהו רוצה בפסח לצאת לגאולה, הוא צריך להחליט להיות פחות מורכב, יותר כמו שנקרא, יותר פשוט. דיינו שיהיה מוכן להתחבר לכל מיני סוגים, לכל מיני אפשרויות. זה בדבר המהר"ל הגדרה של מצה. אנחנו נראה עכשיו מה... לא, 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 זה עוד קטע. זה, אני רק אומר, לא, יש, העניין של חיפזון הוא מעריך בזה מאוד, אבל פשוט הבנתי שאני לא אוכל להספיק לצטט גם מזה וגם מזה. אבל החיפזון הוא שואל, הוא מדבר, מדבר הרבה. הזכרתי, באחד המקומות הוא כן מקשר את זה כאן. לחיפזון גם לזה. הוא אומר, אולי זה כאן. כן, זה כאן, איפה זה? לקח עולה בחיפוזן בלי זמן. בצור השני. הוא לקח עולה בחיפוזן בלי זמן. זהו, מה זה חיפוזן? חיפוזן זה לא צריך זמן לזה. זה הפירוש חיפוזן. זה בלי זמן. זמן זה גם הגבולה. זה גם מהרכובה. זמן כזה. כאן בא עולה מה זה דבר הכי שבלי זמן זה חיפוזן. אבל הוא מעריך בעוד מקומות.
כן. זה, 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 זה מה ש... בוא נראה איך זה, איך זה, איך זה מתבטא ב... בלוח חסידס ו... ו... ובמילא בחסידס יותר, יותר מדגישים את ה... את החלק האבוידה שיש בזה. אמרתי לכם פעם דבר מעניין בדרך מצווה סכו, הרי דרך מצווה סכו, הסיסטם של הספר הזה, שהוא מביא את המצווה על פי פשט, אז כל תג מצווה סמור להיות, אבל יש לנו חלק, מביא על פי פשט, אחרי זה הוא מביא מה שכתוב בקבולה על זה, ואחר כך הוא מסביר את זה על פי חסידס. אז יש פעמים שהוא אומר, הוא בירו עניין, לא, יש פעמים שהוא אומר אקדומה, ולפרסידס, לפני שהוא מתחיל לדבר איזה ולפרסידס, הוא אומר ולפרסידס, אז ולפרסידס מסביר את, ה, את העניין של, של, של הקבולה. יש פעמים שבמקום המילה ולפרסידס, הוא אומר ולפי אבוידה, ממש בולט שהמעבר מקבולה לחסידס זה אבוידה. אני שמעתי פעם, שאחד מהדוילה הדוירויס, אני לא יודע מי זה היה, שהוא שאל את האריזל, למה החיליק הזה לא נמצא, אחד מגדול החסידס, למה החיליק הזה לא נמצא בכסבה האריזל? אז הוא אמר, זה מפני שהוא עזב את העולם שנה קודם, הרי ידוע שזה היה, הוא התכונן, כן, הוא התכונן בשנה הזאת להביא את כל העניינים האלה באבוידה. אז כאן הקופונים באבוידה ששייך יותר להבנה שלנו, נראה עכשיו מה כתוב בלקוטי תאיר, כן. והנה, קודם הוא דיבר על גודל המיילה של ה... קודם בזה לא ציטטנו, אבל אם תצאו לראות את זה, זה בשיר... כאן כתוב איפה שזה, לא כתוב אפילו איפה שזה. זה בשיר השירים, המיימר הזה נמצא בשיר השירים. שיר השירים דיבר... דף י' ד' עומד א', טור ב', כל דוידי דויפק מדלג על אור. והוא אומר, ישר הוא מתחיל שזה הולך על יציאס מצרים, חזל אומרים ככה, הנה פוסק זה נאמר על יציאס מצרים. ידוע, רש אומר בשיר השירים, לכן הרי אומרים שיר השירים בפסח. רש אומר שכל השיר השירים זה הולך על יציאס מצרים ומתנתרה, כן? אתם יודעים שכך רש אומר בשיר השירים, ככה, הקדמה של רש בשיר השירים. הפירוש, על הפוסק הראשון. לא אוהבים כל זה, הנה אנו אומרים באגודה. לא, לא, זה לא צדקנו. והנה, אז הקטע, סעיף א', זה סעיף ב' מה שצדקנו. אבל סעיף א', הוא מתחיל לדבר, מה פרושת שנגלה להם מלך מלך המלוכים הקדוש ברוך הוא? מה זה המדרגה הזאת? מלך מלך המלוכים. זה נראה שיש... בפשטה זה מלוכים, זה בואי לו מה זה, ומלכי זה גם בואי לו מה זה, ומלך זה למיילו. אבל על פי סוד זה לא ככה. בכמה מקומות כתוב לא ככה. שמלכה המלוכים גם הכוונה על המלכוס של הקודש ברוך הוא. ויש למיילו עצמו, יש כמה מדרגס במלכוס. הוא אומר שזה מתבטא באופן כללי בשתי מדרגס. זה מה שאומר בחיליק הראשון. אומרים מלכוס חוב, ואחרי זה אומרים מלכוס כל אילומים. יש מדרגה שזה מלכוס חו. ויש מדרגה שזה מלכוס כל אילומים. זה מלכוס כל אילומים, זה המלכוס שקשור לעולמות, זה צמצום. ואתם יודעים, לכאורה זה מקביל, הוא לא מזכיר את זה כאן, אבל לכאורה זה מקביל למה שנאמר באדונו אילום. אדונו אילום אשר מולך, בטרם כל יצור נברו. אז יש כאן, יש מלוכה לפני שיש נברואים, אז על מי הוא היה מלך? על כוח שיש משהו במלוכה שזה לא קשור דווקא עם עם העם. זה נקרא בלשון חסידס רוים ממוסו עצמיס, מרומם בעצם, זה מלכוס. לאיס נאסו בחפצוי קויל, אזי מלך שמוי ניקרו, זה כבר מלך שמוי ניקרו, זה כבר מלכוס כפי שאנחנו מקבלים.
אז המלך, ההסגלוס של מלך מלך המלוכים פירושו שהיה הסגלוס של מלכוס למיילו ממלכוס אילומי. זה מה שהיה. אז אחרי שהוא מעריך בזה, אז הוא אומר בפרק ב', זה מה שצילמו כאן. והנה, כדי שיהיה בחינס גילוי זה, היו צריכים לאכול מצה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נתן לנו כלים שעל ידי זה נוכל לקבל את הגילוי הזה. והנה מצה, הוא על דרך שאומר הזל, אין עתיני כדי הליקרוס אבא ואימא עשיתם תם דוגון. אז מה אנחנו רואים? הנה יש בבחינס דוגון כוח של יודו יוכל התינוק לעקר אובי ואימו. כמו כן על דבחינס מצה, הכירו איזה לקוס, בחינס מאוסי בעצמוסי, די איזה לקי אוביכו. לא שנה קורא והרגושה. זה לא סתם, לא סתם ידע, זה הקורא. הקורא, זה שהתינוק יודע לקרוס אבא ואימא, הוא מכיר אותו. יש אריכס גדולה בכמה מקומות, בפרשת צו, וגם בדרך מצווה סכו, להסביר בדיוק איזה סוג הכרה יש לילד שהוא אומר, אבא, קיצר, צריכים לראות את זה. כאן הוא לא מעריך בזה. כמו כן, על די בחינס מצה, הכירו איזה לקוס, בחינס עצמוסי ומאוסי ועצמוסי. זאת אומרת, אם דוגון גשמי יכול לתת כוח להכיר אובי ואימוי הגשמי, אז דוגון רוחני, שזה מצה, נותן את הכוח, הקורא והרגושה, להגיד לקדוש ברוך הוא אבא. זה לא שנה קורא והרגושה. והנה, יש בייס פרינס מצה. איך עוד שואל קודם לך צויס, וזו צריך רושימו, אמרתם את המצויס, רגע נשכח כמה שורות ונסביר אחר כך. והבייס שהוא פרינת שניגלו, ושום נאמר לו איספיק בסקר של אבויסינו. כאן זה בקיצר, באמת בפרשת צו, זה יותר בריחס עם קושיות והסברים, שיש כאן קושייה עצומה. כתוב, מצה זו שנורך למרשום מה, הרשום של איספיק בסקר של אבויסינו לאחמץ, השניג למלוך המקודש ברוך הוא גאולם. אז הקושייה היא כזאת, המצה זה, זה הרמב"ן שואל את הקושייה הזאת. המצה שאנחנו אוכלים, זה הרי צריך לאכול את זה לפני חצוס. וגם בזמן, גם בזמן, בזמן שיצאו ממצרים, הרי כתוב שעל מצוס ומרוירים יאכלו, שהיו צריכים לאכול את זה יחד עם הפסח, והפסח אין יכולה ליד חצוס. אז אם כן, אכלו את המצה לפני חצוס. עכשיו, מתי היה הגאולה בחצוס? זה מפורש. והיה בחצי הלילה. אז איך אפשר לו? והיה הוראה שלא לצאת ממצרים עד הבוקר. אבל הכל פונים היו יכולים לצאת ממצרים. אבל הכל היה את אחרי חצויס. אז איך אפשר לומר שהמזה שאנו אוכלים זה על שום זה שלא יספיק בסקר של אבצעין להחמיץ עד שניגל למחר מאחר לא חומר הקדוש ברוך הוא גאולום. אז הרמב"ן שואל את זה. הרמב"ן שואל. הרמב"ן אומר בפשטס שזה על שם האוסית. הוא מביא את זה גם, המחל באיזה אחד מהפרקים מביא את זה, את הרמב"ן. על שם האוסיד, היות ובאוסיד יצאו באופן של חיפוזן, לכן כבר בלילה, בחלק הראשון כבר אמר. אבל בצו הוא מביא שיש לשון בזוהר, שיש שתי מדרגס מצה. ובפסוקים זה מרומז שיש פעם כתוב מצויס עם ווב, ופעם כתוב מצויס בלי ווב. ידוע על פיקבולה שווב תמיד מראה על המשוכל, אם זה בלי ווב זה נקרא שזה לא נמשך. אז יש שתי מדרגות של, של, של מצה. אז יש מצה קודם חצויס ומצה אחר חצויס. אז המצה שאחר חצויס זה באמת היה לא הספיק בצקר של אבסין אלא אחמיץ. והמצה שלפני חצויס זה המצה שיכול להיות חומץ, ואף על פי כן, באבוידה, באבוידה זה לא היה חומץ, אבל זה לא שלא איספיק, זה לא שלא יכול להיות. לפני חצות זה היה מצב, לפני חצות, יחקום איך למד, שבערך הלך זיים בערך, יחקום תוך פנשתו, איך זיים בערך,
all beans is good. Bezer Hashem. Huh? Beseda. Koltu. אז מה כן, המצה שלפני חצות צריך לשמור. כתוב, יש פסוק ושמרתם את המצויס, דיינו שבלי שמיר הזה לא, אדם צריך להשקיע בזה. זה המצה של זה המצה שלפני חצויס, ויש מצה שאחר חצויס שזה בא מלמיילו, לא יספיק עד שנגלה מחמך המלוכים וגאולו. הוא מסביר שמה שיות בחומץ, בכל המקומות כתוב, שחומץ מראה על קליפה. אומרתי, הוא יסביר מה הנקודה בזה. ומצה, המקור שחומץ מראה על קליפה זה בגמורה. הגמרה רוצה להגיד, אחד שחטא, הגמרא אומרת אחמיץ. מדהים בגמורה. באמת חוימץ וחומץ זה צד השווה, שניהם זה שאופקייט, זה חומץ זה... קוראים שאחמיץ כאן, לאחר שאחמיץ, כן. אז חומץ, אז... סתם, זה מוסר אסקל מאוד גדול למעשה. הרי מה עושים כדי שלא יהיה חומץ? אז עיקר הדבר, מה שצריך, זה ביתס. איך לעבוד? לא משנה. כך לעבוד. אבל זה שאתה לא עובד, זה בא לחומץ. מוסר אסקל עצום, בעבודת השם, מישהו שלא יודע מה לעשות. זה לא משנה מה אתה עושה, העיקר אם אתה עובד, אז אתה שייך למצה. אם אתה לא עובד, אם אתה אומר, בוא נעשה תוכניות, אני יודע, נראה עוד מעט, זה התחוס החומץ. ארבט, קווץ' ביטס, מה קווץ', הקווץ' דוד. ועל פי הלוכה, לך תחילה, צריך שלא יהיה אפילו רגע אחד בלי עבוד. כן. אז צריך כל הזמן להיות בפעולה, כן. אומרים, ככה אומרים, יידי דובו, בספר זה מופיע, יש ספר על רב ניסן למנוב, אם שמעתם עליו, שאצלו זה היה בולט. הרב הקודם אמר עליו, הגשמקר זלנר, חייל נעים. אז הוא באמת היה... אומרים שאפילו איך הוא היה נשכב במיטה, הוא היה נשכב כעבד. היה נשכב בצורה כזאת, ואז תוך כדי היה נרדם. וזה מאוד מעניין שרב ניסן, שמעתם עליו, רב ניסן למנוב בצרפת, כמה זמן יש שהוא נפטר, הוא נמצא כאן בירושלים. אבל זה יסים. אז במדרגס של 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 האסכולה, אפילו של אבויד של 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 לב, אבויד של לב, היו בעל מדרגס יותר גבוהים ממנו. אבל כל הבעל מדרגס האלה הם היו במסבט לסגמור אלו. כולם הכירו בו את העניין הזה של אבדס. למחה עם התפילה שלו הייתה הרבה יותר ממנו. מי שמתאר ראה את התפילה שלו, התפילה שלו, אבל כשהוא היה יושב יחד איתו בפברינגן, שמחיים לא היה מדבר. הוא היה דור יותר צעיר אפילו. לא הכיר את הרב הרש"ב. אבל בשביל האבוידה הזאת, בשביל העבד, היה עבד נמון לקדוש ברוך הוא, זה ה... זה מצה, מצה זה אבוידה. כן. הקופונים, אז יש שתי מדרגס מצה. אז מצה אחד, הוא אומר,
בני יש בייס פרינס מאצ ערות שהוא יקוינים רצויס וזו צריך רושימו כשמרתם את המאצויס והבייס שהוא פחינה עד שנגלו חולו שום נאמר לא יספיק בצקר של אביסיין שאינו בו לידי חימוץ כלל אני בא לי להמחיש את זה באיזה סיפור, זה סיפור ידוע, אבל זה יכול להיות שזה משהו דומה למה שכתוב כאן, שהיה איזה צדיק אחד, איזה רבא, שהוא היה מאוד מאוד תורח ביפרס המצס, שיהיה בקשרה, זה השקיע, ותוך כדי, אז בא איזה יהודי גם לפות מצס, אז הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא בכזה פשיטס, כזה תחנונים, שהוא אמר לקדוש ברוך, אני לא יודע איך לשמור בדיוק, תשמור על המאצס שיהיו מאצס קשירים וכזה באופן של עוני דבר רואה איך הלושן תחנונים דבר ראש כן והרב ההוא שהוא ככה עבד על המאצס שמע את זה אז אחרי זה הוא ביקש מהיהודי הזה שהוא מוכן להתחלף עם המאצס שלו אחרי כל השמירה הוא הבין שזה מה שהוא ביקש, את מי שהוא הזמין. הוא ביקש ממנו להתחלף. ונמלא שהוא התחלף באמת, ככה נדמה. אז מה זה? זה... מהקדוש ברוך הוא נמצא כאן. פשטס הוא יכול יותר טוב לשמור, אבל לפי שכתוב כאן, אם הקדוש ברוך הוא נמצא כאן, אז לא יספיק בצקר. באמת אני קיבל מצות מודעות. כן, ככה אומרים שה... ככה אומרים שהבריסקרוב, סיפרו פעם את הבריסקרוב את הסיפור הזה, אז הוא ככה הגיב. הוא אמר, אז התפילה שלו עזרה. אבל זה דוגמה של המצה השנייה. כן. אז מה ההגדרה של מצה? או מצה הוא בחינה שאין בו גויבה ויסנסוס כלל, ואין בו טעם כלל. או, זה שני הגדרות האלה. אין בו גויבה ואין בו טעם. כמה עם הרזל, מה הראיה שאין בו טעם? למה היינו בו לידי חימוץ? למה זה לא יכול לבוא לידי? כי חימוץ זה בא מקליפר, ישס. מה זה חימוץ? הווקס. מה זה המצה הזאת? מה זה המצה הזאת שאין בו לידי חימוץ? המציאס של חימוץ זה בא מתופח, מזוק תפיינם המנש, אז האונגי בלוזנר. הבלוז סחונת, הקניש בלוזנזך, הדבר קדוש לא יכול לתפוח. העניין של גיא והנובה זה לא חיליק נוסף בקדושה, זה חיליק בלתי נפרד מקדושה. אם הוא בישס, אז ישס וקדושה זה תרתי דסעשרה. וככל שהוא יותר בביטל, אז הוא יותר, הוא לא תופח, הוא לא יותר בענובה, אז הוא יותר שייך לקדושה. אז במילא זה שהמצה תופח, זה כתוב הרי בחזל מפורש, יש איזה מים בחזל מפורש ש... אני רק לא זוכר, אולי יש מישהו שזוכר שהמצה תלוי באויפה, בעל הבית של המצה נו, מי זוכר את המים בחזל? יש על יין, חמרת עצמי למורי שם על יין זה כתוב, לא על מצה, לא? על יין זה כתוב, נכון על יין כתוב שזה תלוי בעל הבית אם הבעל בית יש לו יין, והבעל הבית הוא כדי בוא... לא, שם זה גם מחמיץ. אה? שם היין מחמיץ כשהבעל בית הוא... כשהבעל בית לא בסדר. כשהבעל בית לא בסדר, היין מחמיץ. כשהבעל בית בסדר, היין לא מחמיץ. אפילו שלא עושה שום דבר. עצם הדבר, זה גמורה. עצם הדבר שהיין שייך לבעל בית, בעל בית זה, אז זה לא מחמיץ. משהו כזה כנראה קשור עם, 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 עם מצה, למה זה בעצם? כנראה חומץ זה גם כן. כן, רואים הרי שחומץ זה שם המושל למדרגס גם. הוא אמר, אני לגבי אבא שלי כמו חומץ בן יין.
הקופונים, אז מצה זה אין בו הגבוה, ואין בו הגבוה ויסנסס, ואין בו איתם. כמה מרזל בו למצה יוצא, ומקים באבוי דאי ימצה ובחינס ביטל, בטל רצוינכו, וזה עניין בחינס מצה ראשוינו שאוכל קודם חצויס. אין לי סערוס דלטטה, בטל רצוינכו, בדרך פעולה, בחינס בטל רצוינכו, בחינס איסקפיה. שלא יהיו בחינס גסוס הקליפה, הוא עבד שלא להיות בגסוס. אם תקביע כנשר, היה פעולה. וכי ידוע שבחינס גסוס ניקרו אבי אבוי סתומה. למה? שהוא מקור כל הטייבס. מאיפה בא הטייבס? היות והוא מחשיב את עצמו, אז ממילא אם יש דבר שטעים לי, אז איך אני לא אקח את זה? אבל ברגע שאדם אין לו את הגסוס, אין לו גם טייבס. ולכן בבחינס בטל רצוינכו, ממילא יסקפיה, כמו שקוסף בארטורו. וזהו עוד מבחינס מצה. כמצה זה מה זה הגדרה של מצה? כמו שאומר שזה איפך הגסוס, וכמו שבאמת אנחנו יודעים על פי הלוכה, צריך לעבוד כדי שזה, כדי שלא יעבור לגסוס. זאת אומרת, בשביל לעבור לחומץ, הוא לא צריך לעשות שום דבר. אם הוא רק לא יעשה, אז זה יהיה חומץ. אבל בשביל שיהיה מצה, הוא צריך לעבוד. זה הסדר דרך אגב, בקדושה וקליפה זה הסדר. בשביל להיות טוב צריך לעבוד, בשביל לא להיות טוב לא צריך לעבוד. זה מהאוויר כבר יהיה. וזה עוד מבחינת מצה, או גם מלוש מצה ומריבו. אנחנו מוצאים שמצה ומריבו, לשון ריב, שמלחומו גדולו לבט ליש, היש לא נותן את עצמו. ובבחינס מצ... או, זהו, זה מצה. אז מצה זה... או, עכשיו, אז אנחנו רואים כאן שני הגדרות. הגדרה אחת שזה בלי טעם, והגדרה אחת שזה בלי טעם בדס, בלי ישס, בלי תפוח. עכשיו, בואו לקשר את זה עם המהר"ל. המהר"ל מדבר שיש מיילה בפשיטס ומצה זה פשיטס. כאן אנחנו רואים שהמיילה של מצה זה בגלל שזה ביטל, זה הנובה. זה כמו שהוא אומר את הלושן כאן, אין בה גבוה ויסנסוס. באמת באבוידה זה תולי זה בו זה. מה זה בעצם המהות של גייבה? אחד המבחנים על גייבה, אחד המבחנים, איך אתה יודע שהוא בעל גייבה? הוא מתגאה על השני, הוא גאה על השני, הוא מרגיש את עצמו יותר מהשני. זה הפירוש הפשוט של גייבה. מה זה הנובה? כלפי כל אחד, אני ענף כלפי כל אחד. עכשיו, מה השוירש, אם תשימו לב, מה השוירש של הבעל גייבה ומה השוירש של הבעל הנובה? אז השוירש של הבעל גייבה, שהוא חושב שיש לו, יש לו איזה מיילס, המיילה הזה יש לו המיילה הזאת, הוא מחשבן לעצמו כל מיני מיילס, של השני אין. ברגע שיש פשיטס פירושו בלי חשבנס. מה פירוש יותר? אני בעל קישרן יותר גדול, אני יש לי רגש יותר גדול, אבל יש צד השווה בין כל האנשים, שזה בן אדם וזה בן אדם, ויש צד השווה אפילו בין כל הברואים, לא רק בין אדם לאדם. אבל מה אתה בא לדמות כל הברואים אל זה? זה יש לו את המיילה הזאת, המיילה הזאת. כל המיילס האלה שמביאים לגייבה, זה הכל מיילס של הרכובה. ברגע שיש ביטל, אז הוא בכלל לא נדבק לו דברים פרטיים. שדוע זה לא שני...
יש מי שראה פעם את המיימר הזה שהרבי דיבר על שיהודי כל עניין של יהודי זה להיות שליח כאן בעולם הזה, ויש לו תפקיד. אני נבראתי לשם שסקויני, ועם רגע אחד אתם מכירים את המיימר הזה? משפוטים, כן, משפוטים שמן הצד, כן, היה חוזר על זה בלי סוף, אה? יש מימה במשפוטים לסיים שקי לו. לא, לא מכירים. אה, זה מצווה ללמוד את זה. אה? אתה בסדולן, לא? יא. לתים שקי לו והקורו. בארצךו, סמיס פעמי ימיךו אמר לי. אז יש, יש, הקורו ומשקי לו יש ברוכניאס. הרי אבא ואירה נקרא משקי לו והקורו. אז... אז הוא אומר, זה מה שם כזה לשון, שיהודי, אם יהודי יודע, אס מספר יומך הוא אמר לי, זה המשך של הפוסק, שהוא צריך למלות את התפקיד שיש לו, הוא נשלח לתפקיד, ואם דקה אחת עובר, שהוא לא עושה מה שהתפקיד שלו, אז הוא מוירד במלכוס. אז אין לו זמן לחשוב ווס מיר יירה, ווס מיר אבה, אין לו זמן לחשוב על מדרגס. העיקר שאני לא יהיה מוירד במלכוס. הנקודה הכללית שיש באמת בכל, בכולם, מהצד השווה בין כל עם ישראל, שכל אחד נשלח מהקדוש ברוך הוא כאן, כמו שכתוב ברובס, אני נבראתי לשמש עסקוני. במה לשמש? אחד זה משמש בזה, אחד זה בצדוקה, אחד זה בתירה, אחד בתירה עצמו, יש את החיליק הזה, החיליק הזה. אז אם הוא שם דגש על הרכובה שלו, אז בזה הוא שונה מהשני. כי ברכובה כל אחד שונה מהשני. אבל אם הוא שם דגש דווקא על הצד השווה של כולם, שאני נבראתי לשמש עסקוני, אבל הצד השווה של כולם, אז אין מה להתגאות. הוא משמש את התפקיד הזה בזה שהוא מגיד שיר, השני מתפקד בזה שהוא הולך להשיג כסף בשביל יהודים. שניהם זה לשמש עסקוני. איי, זה כסף, וזה צדוקה, וזה, זה, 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 זה כבר אם אתה נכנס להרכובת. אבל אם אתה לוקח את הנקודה של הפשיטס בכל דבר, אז אין אדם לא יכול להתגאות על השני. אז ככה שהדבר הזה שהוא אומר שזה הנובה, זה בעבוד הזה תוצאה ממה שהמהר"ל אומר שזה שמצה מתקרב לפשיטס. זה שאין בו טעם, מה מיילי שאין בו טעם? אז חסידים תמיד יודעים למיילי ונתם ודעה זה מאוד חשוב, כן? למה טעם ודעה זה יותר חשוב? כי טעם ודעז, א', זה ישס. יש לי טעם, אני עושה את זה, אין לי טעם, אני לא עושה. אבל בלי טעם ודעז יש יותר ביטל. אבל באמת, לפי ההגדרה של המהר"ל, ברגע שיש טעם, אז זה מורכב. זה מורכב הלוכה והטעם. מה שאין כן שזה בלי טעם, אז זה עצמו. לא זלם. אז ככה שהיסוד של המהר"ל באבוידה מתחבר עם מה שכתוב כאן בליקוטי תורה. רק רציתי עוד להספיק קצת, אז זה באמת, מהי מוריו? כאן הוא יבוא להסביר מהי מוריו. מה מוריו עושה כאן? אז יש כאן קושיה, מור, אנחנו אומרים, מור זה שאנחנו הולכים משום מה, השום של מירו אבסיר נזכה אבסיר במצרים, כן, או, שומע, פריסטיין דור, או. הראשים שמירו רעי וסיני במצרים, זה, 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 זה מורר. אז יש כאן שאלה מאוד קשה. זה מה שהולכים לספר עכשיו בליל הסדר, על המרירס. אבל יש כאן שאלה אחרת. המורר צריך להיות בסמיכוס למצה, אתם יודעים? על פי הלוכה.
הטעם של לא מברכים על מורו, יש בשולחן ערוך שני טעמים. טעם אחד בגלל שהקרפס פותר, אבל טעם שני, בראשונים יש שני, זה מחלק של ראשונים. למה לא מברכים על מורו? כי זה נקרא דבור מבוי מחמס הסודה. למה זה דבור מבוי מחמס הסודה? בגלל שצריכים לאכול מורו אחרי מצה. ברב שולחן ערוך הוא מוסיף, צריך לאכול מורו אחרי מצה מיד. כן. הרב אשכנזי על מיד, הוא אומר, לא נמצא בשולחן ערוך. אבל זכינו ברוך השם שמצאנו הטור בסימנים הרבה יותר מאוחרים הביא גם כן את הדין של מיד. שצריכים לאכול את המורו מיד אחרי מצה. כן. עכשיו יש באבני נזר, אתם תסתכלו באבני נזר, זה משהו כדאי לכם. יש תשובה באבני נזר, חבל, לא היה לי כוח לסחוב את זה פשוט. תסתכלו באבני נזר, בזה של בתשובס של הוא מביא ראי מהגמורה שהדין הזה של הסדר הזה של מצה אחר מורה אחר מצה, אם אדם לא יאכל מורה אחר מצה מה לא יהיה טוב? האם זה לא יהיה טוב שהוא אכל מצה אחר מורה או שלא יהיה טוב המורה? מביא ראי מפורשת מהגמורה שאם אדם אוכל מורו, צריך לאכול מורו אחר מצה, ואם אדם אוכל מורו לפני מצה, מה לא טוב? המורו לא טוב. אבני נזר מסביר ככה, כי באמס עיקר הכוון הזה לספר את המצה, את הגאולה. ואת המורו, את המורו, בזה אנחנו מחזקים את ה, את ה, את ה, את הגאולה. אתם יודעים איזה גאולה היה? היה מקודם מורויר. אז יוצא שכל כל המטרה של מורויר זה לחזק את המצה. אבל אם אתה היית מספר את המורויר לפני זה, לא מספרים ככה, בא לי להגיד, זה כתוב שמה הלושן הזה, אבל זה מתקבל לי. אין דבר לספר צרות. מה אתה מספר צרות? בטח היה חשבונות, מה שאויו אויו. אבל אם אתה רוצה להבליט את את הגאולה, אתה דבר אחד, דבר שונה, זה אומר אבני נזר. ואבני נזר אומר אחרי שהוא אומר את זה, אין להאריך יויסה. אתם יודעים, אבני נזר בספר, הוא רק מדבר על אוכל. אבני נזר היה מחדש גדול בדברי הגודל. מי שמביא את הפירושים שלו בעיוני הגודל, אתם יודעים, זה הבן שלו, השם משמואל. אין גבול לדברים היפים שאבני נזר אומר. פילי פלויים. שמשמואל מביא. כאן הוא גלש קצת קצת לגודל, והוא אומר, אין להאריך יויסה. כנראה זה, אולי צריכים לחפש שמשמואל, אולי הוא מעריך בזה. אז המורר מבליט את המצה, ולכן צריכים לאכול מורר אחר המצה. במחל זה גם כתוב. אני רק לא זוכר אם זה כאן. זהו פסח מצה מאוד שאני יכולים כאכול. יו, אבו, צווית עתו. ילגים דבורם כלים זה וזלק מטלת שם שבל מצרים, והוא בא וסגור לו, רואי שיום מבין. הוא אומר שזה תולי זה בו זה. בגלל שהדרוממתם למדרגה גבורה, את זה באיזה מקום, הוא אומר שהמור גם הגיע מחמס המייל הגדולה שלהם. הוא אומר, היות והם, הוא מביא שם,
הוא מביא באיזה מקום, אני לא מצא זה כרגע. זה כל כך... הוא עצמו אומר, תסתכל שם, תסתכל שם, שם זה הייתה בעריכס, אז... ביקשתי לחפש את החלק הזה ולא מצאתי, אז ראיתי את זה. הוא אומר שזה שהם היו משובונים במצרים זה גם בא מחמסה מיילה. יש מים החזל, ישראל כשהם מועילים הם מועילים עד לרוקיע, כשהם יורדים, הוא אומר, דווקא מגודל המיילה, דווקא מגודל המיילה, אני כבר גומר. הלו? ואה? חוגשים די נומנדות, נהיינו שתנשקי נומנדיינה? אה? חוגשים די נומנד. יו. אז... בסדר? איזה... הוא אומר שדבר מאוד עדין, אז כל דבר פוגע. זה שבני ישראל היו במצרים, היה בשיבדו, בגלל שכל מיני דברים, זה דווקא חלק מהגאולה, זה מראה שהם היו כל כך גדולים, ולכן הם היו משובדים. יוצא שהמורר בא לחזק את המצה. בא לחזק את הגאולה, כך אומר מפורש. אז מה ש... מה ש... מה ש... מה ש... מה ש... מה ש... מה שהוא אומר כאן, הוא אומר שכדי להגיע באמס למצה, צריכים להשתמש גם עם מורר, רק נראה את הקטע הזה. ובחינס מצה זו יהיה גם כבחינס מורר, המצה מרויים יוכלו, כבחינס מצה זו בתל רצוינכו, לא יאוי יכולים לא ואילוב כאימא די בחינס מורר, בחינס מריאוס. דיני כבסידור הקורו, מורר באמצע, בחינס גבורס. אז, קו האמצוי. קו האמצוי, מה זה קו האמצוי? קו האמצוי, לכוי רואי צורך ליס במורר בצד שמאל, כבחינס גבורס. אז מה התשובה? אך מפני זהו קו האמצוי, פני שבחינס מריאוס מאויר רמשוך אז רחמם רבים. כי בחינס רחמם רבים נשייך כמעט מישהו במדרגה תחתוינו ואין טויב לוי. אבל מי שמדרגה אלוהים מחוסר לכלו כלל שייך לו רחמונס. ומפני זה בחינס רחמם בחינס קו האמצוי הוא לאויר, בחינס רחמם רבים הוא על ידי בחינס מריאוס מסבוינו מסיך לוי. בקיצר, הסבוננו שלמה. אנחנו צריכים הרי ללמוד, אני פשוט חייף וככה, חייף כבר ללכת. אז מה שזה אומר שהמרירס... המרירס היא מחזקת את ה את ה את ה את המצה. זאת אומרת אין עניין רק לספר מה שהיה, יש עניין לחזק את הגאולה, וחזק את הגאולה צריכים להשתמש גם עם מורר, וזה מעוגן גם בהלוכה, שעל פי הלוכה אומר אבני נזר שאם אדם יאכל מורר לפני מצה אז מוכח מהגמורה שלא יצא מצווס מורר כדבוי. כן, תן לחוכם ויח כמויד, יש הרבה, רק המהר"ל אם תסתכלו